כשאני חושבת על ילד או ילדה שמתמודדים עם קושי חברתי או אפילו חרדה חברתית, אין ספק שהמקום שבו הם הכי מאותגרים הוא בית הספר. זו הזירה החברתית המשמעותית ביותר בחיים שלהם בשנים האלה. זאת הזירה שבה הם משקיעים הכי הרבה זמן ואנרגיות. שם נרצה לאתר אותם, לזהות את הקושי איתו הם מתמודדים ולעזור להם שלא יהיו לבד. זה בדיוק מה שאנחנו עושים בעמותת רקפת. אנחנו מפעילים תוכניות לתלמידות ולתלמידים שנמנעים חברתית, שמתקשים להביא את עצמם לידי ביטוי, להשתלב. אלה למשל שמסתובבים לבד בהפסקות, או שעושים את עצמם עסוקים עם הטלפון כדי שחס וחלילה אף אחד לא ידבר איתם. אלו שאף פעם לא יצביעו בכיתה, גם אם הם יודעים את התשובה מצוין. הם לא יציגו משימות או פרויקטים כי ממש קשה להם לעמוד מול קהל. באופן כללי הם נמנעים מלהיות נוכחים במרחב החברתי. בהמשך, אם לא נעזור להם, גם מהמרחב הלימודי עד כדי נשירה. לפעמים פשוט אין להם בשביל מה לבוא יותר. הקבוצות של רקפת במערכת החינוך מונחות על ידי מנחות ומנחים מקצועיים שמתמחים ספציפית בתחום החרדה החברתית וקשיים חברתיים. זה תחום ההתמחות של רקפת. הם עובדים בקבוצות קטנות ועוטפות עם התלמידות והתלמידים שחווים את הקושי, וגם עם קבוצות האם, עם החברים והחברות לכיתה, שגם להם יש תפקיד כמובן ויכולים להיות מאוד משמעותיים עבורם בתהליך השינוי. רקפת פועלת בכל הארץ, בבתי ספר יסודיים, בחטיבות ביניים, בתיכונים. כל התוכניות מאושרות על ידי משרד החינוך וזמינות במערכת הגפן. עכשיו אנחנו מתחילים סבב חדש של תוכניות בשנת הלימודים הנוכחית, ואני ממשיכה שנה שנייה עם קבוצת מקסימים מכיתה ח' וט' שעבדתי איתם כל השנה, כולל קשר שהם שמרו איתי בחופש הגדול, והם בעצמם כותבים לי ומבקשים לעבוד על דברים שמרגישים שהם פחות בטוחים בהם. אם אין אצלכם רקפת בבית הספר, דברו איתנו. זה ממש הזמן.